בהתאם לקו האדריכלי העדכני, מייחסים אדריכלים ומעצבים חשיבות מיוחדת לעיצוב ומבנה החלונות והתריסים בבתים. תשלובת קולחן נמנית עם החברות הגדולות בעולם לפיתוח מערכות מתקדמות לתריסי גלילה ולמוצרים הנלווים בתחום. מותגי קולחן מופיינים בחדשנות טכנולוגית, גימור נטול פשרות, והם עומדים בתקנים המחמירים ביותר. הפיתוחים החדשניים של החברה מוגנים בפטנטים ומדגמים רשומים, והם יחידים מסוגם בעולם. קולחן היא הראשונה שהביאה את בשורת הרשתות החשמליות לארץ. למערכת מסילות קיבוע מתקדמות לשמירת יציבות הרשתות בכל מצב. תריסי הגלילה מדגם סטארכן של החברה מאופיינים במרווחים של עד 1.70 סנטימטרים בין החוליות ומאפשרים חדירה חופשית של אור, אוויר ונוף לחלל הבית. קולקציית הטרי-רול הינה קולקציה של תריסי גלילה רפפה, יחידים מסוגם בעולם. תריסים אלו משלבים בתוכם ביטחון של תריס עם איכויות של צלון. ותשלוב את קולכן מערכות הצללה חדשניות, המיועדות למפתחים רחבים ועשויות מפרופילים משוחים, המבטיחים התאמה לכל מזג אוויר. סדרת פרופילים לחלונות בדגמי בלחן יוצרת שילוב של כל סוגי החלונות והתלתות בסדרת פרופילים זהה, המקנה אחידות סגנונית בכל סביבה. השימוש באלומיניום מסדרת בלחן מספק מענה לכל סוגי הפתחים בתקנים הגבוהים ביותר, כולל אלו של מכון התקנים הישראלי. קולחן מקפידה על גימורים איכותיים למוצריה, והם עוברים תהליך צביעה חדשני בחברת טימכן גוונים, המגובה באחריות של עד 25 שנה, מאושר על ידי התקנים האירופאים המחמירים ביותר, כגון תקן הקואליקוט. תהליך הצביעה מספק מענה לתחום רחב של גוונים. מפעלי קולחן הינם מהגדולים בתחום, מתפרסים על שטח של כ-5,000 מטרים רבועים, וחוללים קווי ייצור בטכנולוגיות מתקדמות ומערך בקרת איכות. הצוותים המקצועיים של קולחן מקפידים לשמור על שירות איכותי ועדיב, זמני הספקה מהירים ומתן מענה מקצועי ואמין. מוצרי החברה זכו להכרה בינלאומית בזכות הפיתוחים הייחודיים ורמת הגימור הגבוהה, וכיום הם נמכרים ברחבי העולם. קולחן תמשיך להוביל פיתוח של פתרונות מתקדמים וייצור של מוצרים איכותיים וייחודיים אשר ישרתו את לקוחותיה בצורה אמינה ולאורך שנים.